crowded. צלמי טבע הם בדרך כלל אנשים מאוד סבלניים, הם נועזים, הם עקשנים, ובעיקר הם חדי עין. כזהו למשל גיל ארבל מצלמי הטבע הבולטים של השנים האחרונות, שצילומיו ניתן בין השאר לראות בסדרה הנפלאה של ה-BBC עולם מופלא. גיל מצלם עכשיו סרט טבע חדש, ובחניית הביניים שלו הזמנו אותו אלינו עם החומרים עד כאן. שלום לך גיל. אהלן. איפה היית? ומה ראית? היינו באפריקה, והיה לנו כמה משימות. למה שם? מה מיוחד באפריקה? נסענו לצלם את מרוץ הסרדינים המפורסם בדרום אפריקה, שזה תופעת טבע מרהיבה במסגרת פרויקט עולם הולך ונעלם, שבו אני מתעד, הנה פה אנחנו את מרוץ הסרדינים מתחת למים. מה זה, זה התאספות של כמויות גדולות במיוחד של סרדינים? רואים את הסרדינים ואת הציפורים, והנה הדולפין תופס את הסרדינים וקרישים ולוויתנים. פעם בשנה מגיעים להקות עצומות של סרדינים, וכולם באים לטרוף אותם, חגיגה אחת גדולה. כמה אתם אגב מרוחקים? כמה אתה עומד רחוק מההתרחשות הזאת? ממש בתוך ההתרחשות, הכל מסביבי. דולפינים, לוויתנים, קרישים מתחת למעלה, ציפורים מלמעלה. ואתה לא חושש? לא חושש, זה כל כך מרגש וכל כך... זה פשוט חוויה נהדרת. ואני מבין שסיעה של החוויה הזאת זה באיזו התרחשות שקורית אולי, מה, פעם בדור, שצלם מצליח להתמודד עם... כן, אז התמזל מזלנו וחשב, אוי, אנחנו רואים פה את האורקה תופס את הדולפין. מהו האורקה הזה אגב? אורקה הוא גם סוג של דולפין, אבל זו פעם ראשונה שתועד, שהם מתועדים טורפים דולפינים במסגרת מרוץ הסרדינים. עוד לא היה דבר כזה, אנשים שם לא ראו את זה אף פעם, לא צולמו שם אורקה. מה גודלו של האורקה הזה? הוא מגיע עד 10 מטר. ופה אנחנו רואים שהוא תופס את הדולפין וצועל איתו, היה לנו מזל שתפסנו את הדבר, היה לי מזל שתפסתי את הדבר הזה בדיוק בזמן. יצאנו לשם שחשבנו שכבר הכל נגמר, פתאום הגיעו האורקות וראינו אותם טרופות הדולפינים, זה היה מחזה מרהיב, אורקה נדיר. אורקה כזאת אגב גם בלי כוונה רע, יכול לתת לך לטיפה עם הזנב ואתה... כן, אז זהו, אז אחרי זה אמרו לי שזה היה נורא מסוכן, כי היו גם אורקות במים, אנחנו רואים פה מאות דולפינים שואטים לעבר הסרדינים, ויש פה מעגל חיים בעצם, הדולפינים באים לטרוף את הסרדינים, והאורקות באות לטרוף את הדולפינים. אני מוכרח לשאול אותך עוד שאלה, מה היה עד הבא? כי אני רוצה פשוט לדעת עם מה אתה תבוא אלינו בפעם הבאה, עם איזה חומר. היה עד הבא, הוא הכותב הצפוני, באוגוסט, אני הולך לצייר שם דובים לבנים מעל ומתחת למים, אני מצרף אליי אנשים לפרויקט, נשארו שני מקומות, אז כדאי להזדרז. יוצא מן הכלל, אז קבענו. קבענו. אתה תהיה פה עם החומר. גיל ארבל, אני לא הראיתי אפילו עמוד ראשון של עיתון מקומי בדרום אפריקה שצילם את ה... לא, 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 זה צלמת שהייתי שירה הרציגר. נכון, שירה הרציגר. שלא צילמה וכל הכבוד, יופי. אני רוצה להודות לצוות שלי. אוקיי, נגמר לנו הזמן גיל, אנחנו רצים קדימה אל תוכנית החיסכון שלנו. למה כל כך קשה לקבל שירות?